שלום אהובים ואהובות, ברוכים הבאים לפודקאסט, פשוט לחיות בריא. אני גל דרורי, מטפל ברפואה סינית, רפואה יפנית, ומלווה אנשים בתהליכי ריפוי. את הפרק היום אני רוצה לפתוח בהבטחה. וההבטחה היא כזאת, אם תאזינו לפרק היום ותיישמו אפילו דבר אחד, החיים שלכם יהיו טובים יותר. אני רוצה לשתף במחשבה, שיתפתי מטופלת על הפרק היום. והיא אמרה שהיא ממש מתחברת ומאמינה בזה שמחשבה יוצרת מציאות. וחשבתי על זה, רוב האנשים מתחברים למשפט הזה, מחשבה יוצרת מציאות, אבל בפועל הם לא מקדישים לזה באמת תשומת לב. אז בפרק היום אנחנו נעביר תשומת לב לדבר הכל כך חשוב הזה, האפשרות ליצור את המציאות שאתם רוצים. אז כן, זה אומר שתוכלו להיות בריאים יותר, חיוניים יותר. ולא רק בריאות טובה יותר, מערכות יחסים, שפע כלכלי, רוחני, תחושת הודיה, אהבה, או כל דבר שתרצו להביא ממנו יותר על החיים שלכם, זה אפשרי. אז היום אני מארח את חן רפסון הראל, מנטורית מובילה, מרצה ומנחת סדנאות בינלאומית, בתחומי יצירת מציאות, התפתחות אישית, מיניות, רוחניות והעצמה. חן משלבת את הרקע והידע האקדמי בפסיכולוגיה עם עולמות הרוח. מורה בכירה לטרילותרפיה, ומהקשבה לכן אני בטוח שכל אחת ואחד מכם יכול לקחת משהו לחיים שלו. חן, מה שלומך? מצוין, תודה רבה, מה שלומך? שלומי טוב, איזה כיף שאת כאן. תודה שהזמנת אותי. באהבה גדולה. תודה על היום הזה. תודה על זה שהשמש זרחה בבוקר. תודה על זה שעשיתי הליכה הבוקר. תודה על זה שהכרנו. תודה שבאת לריטריט שלנו. תודה על החיוך שנמחיך אליי עכשיו. תודה על כל מי שבחרה ובחר להקדיש את הזמן הזה להקשיב לנו, ולא לתוכן אחר שעלול אה, להלחיץ, להפחיד חדשות, להוריד הודעה. לקנא חיים של אחרים, סושיאל, וכן הלאה. אז כבר אני גאה בנו ובכל מי שאיתנו עכשיו. יש. תודה רבה, חן, תודה לך ותודה עלייך, ותודה על הרטריט המהנה, עוד נדבר עליו. בשמחה. אז רגע לפני שאנחנו יוצרים מציאות, אז mm -hmm. חשבתי לפתוח בנקודה שכל אחד וכל אחד ששומע, איתנו, ששומע אותנו פותח את היום שלו, הבוקר. Mm -hmm. ואפילו הרגע הראשון של הבוקר, שנייה לפני שהעיניים נפתחות. אז אני רוצה לבגש ממך, לשתף, איך, איך נראה ואיך מתנה... איך מתנהל הבוקר שלך, בדגש על של זמן ההתעוררות. אוקיי. Okay. בשנייה שאני... מבינה שחזרתי אל הגוף ואני פוקחת עיניים. בשנייה הזו אני מיד עוצמת אותם שוב, כי המוח שלי נמצא עדיין בגלי אלפא. זה אומר שתת המודע, פתוח בפניי, ואני יכולה להקליט בו מציאות רצויה לי לחיים וליום הזה. אז מה שאני עושה, אז אני מיד עוצמת עיניים שוב, ורואה בעיני רוחי, בדמיון, איך היום יראה. מה אני רוצה שיהיה בו, כנ"ל לגבי מה שיהיה עם הילדים שלי, מה יהיה בערב, את ההקלטה של הפודקאסט הזה, ראיתי בעיני רוחי. ולפעמים אני גם משלבת תוכניות ארוכות טווח וגדולות יותר. אני גם רואה ומרגישה איך אני ארגיש ביום הזה. לא רק חושבת, אלא גם חובה בתחושה. ואני גם מודה על היום הזה, זה כבר קרה, איזה יופי. זה הדבר הראשון שאני עושה. ואז אני מתחילה באמת עם ככה סדרה של הודיות, תודה על המיטה הזאת, תודה על קורת הגג, סופר לא מובן מאליו בימים אלו, תודה שבני הבית בבית ישנים, תודה על זה שיש בחוץ... אוויר, לנשום, ממש, תודות בסיסיות, תודה על זה שאני הולכת עכשיו למים, זורמים מים, מש... מברשת שיניים, תודה על האוכל במקרר, ככה, סדרה של תודות. ואז אני, תוך כדי התודות, אני הולכת לראות את השמש, אני קמה לפני הזריחה, אני הולכת לראות את השמש, אני עושה סון גייזינג של כמה שניות, שזה בעצם להכניס את האנרגיה של השמש לתוכנו. אפשר לקרוא על זה הרבה, יש, יש, זה מאוד קונטרוורשייל, זה מאוד שינוי במחלוקת. כי אנשים מגזימים עם זה, ומסכם עם השמש חצי שעה זה ממש לא הכוונה, מדובר בכמה שניות, בזריחה ובשקיעה. מכניס הרבה אנרגיה לגוף, מפעיל בלוטות חיוניות, ואז אני בדרך כלל, או מתיישבת למדיטציה, או הולכת למטבח להכין את האוכל לילדים. אך. בזמן היותי במטבח, אני תמיד אעשה משהו שיעלה לי את התדר. זאת אומרת, או שאני אשמע מוזיקה, אני אוהבת לשמוע סופט ג'אז מיוזיק בבוקר, ככה פותחת את הביסטרו שלי. ויש כאלה שאומרים, מי, מה, את מי הוא ריח? היא חיה בסרט. נכון, אני חיה בסרט. אני, אני <laughs> הבמאית השחקנית הראשית, התסריטאית והיוצרת של הסרט, ואני יכולה לשים הרצאה... משהו שהוא מעלה תודעה, אוקיי? משהו שמעלה את התודעה שלי ככה תוך כדי שאני מכינה את הסנדוויצ'ים וסיימנו עם פיזור הילדים לבית הספר, ואז שוב, או שאני עושה מדיטציה או שאני יוצ יוצאת מהבית, יוצאת מהבית להליכה, יוצאת מהבית. מניעת האנרגיה, גם בימים שאני לפעמים לא מרגישה כל כך טוב, יוצאת מהבית. מניעת האנרגיה. חוזרת הביתה, מיץ סלרי, שזה, אני לא מוותרת על זה, עכשיו זאת גם העונה. אם יש משהו אחד בתחום הבריאות שאנשים אומרים לי, תמליץ לי משהו אחד, אז זה מיץ סלרי, אפשר לקרוא על זה, מיץ סלרי, המדיקל מידיום, אנטוני וויליאם מדבר על זה הרבה, זה ממש משנה את החיים ואת הבריאות. מה עושה המיץ סלרי? ספרי בכמה מילים. זה, זה פודקאסט בפני עצמו. מיץ הסלרי מכניס לגוף חומרים. שמשקמים את הגוף בצורה ששום נוזל אחר לא עושה. החל מבריאות המעיים, הקיבה שלנו, דרך בריאות העצמות, תסתכל על סלרי כמו מה הוא נראה. על, על, על גזע הסלרי כמו מה הוא נראה. כמו עצם. הרי נכון, כי זה מצוין, מצוין לעצמות, מעולה. לשיניים, בריאות השיניים והחניכיים טוב, עצמות, שיניים, שיער, ציפורניים, הכל הולך ביחד. הורג וירוסים, פתוגנים, מיקרובים שמסתובבים לנו בגוף, והם לא טובים לנו, ומחיה את הגוף שלנו במינרלים שדרושים לו וגם בכלורופיל. זה, זה משקה אלים מצלרי, איזה קטע? לא ידענו. ורצוי מאוד מאוד שזה יהיה מיץ סלרי אורגני, אוקיי? כי אחרת אנחנו שותים, סליחה, מי שופכים. אז אה, זה הדבר הראשון, מיץ סלרי. הבוקר גם בטיול שלי כתבתי סרפדים, אז הכנתי חליטת סרפדים, וכתבתי גם רוזמרין, אז אני אקצוץ אותו בגואקמולי של הצהריים, וגם כתבתי שתי אשכוליות, אז הכנתי מיץ אשכוליות. אני מבינה שמי שמקשיב לי עכשיו אומר, יכול להיות איזה, מה? הייתי בתי ערים ואיזה הזויה ומה היא לא עובדת. כן, אני עובדת, אני קרן מוקדם, עושה את הדברים מוקדם, אני עובדת, לפעמים אני עובדת עד 12 בלילה. נדיר, כי אני אוהבת ללכת לישון מוקדם, אבל כן, לפעמים אני עובדת גם עד 12 בלילה, וגם אתה ראית אותי בעבודה, אני נותנת הרבה אנרגיה בעבודה שלי. אמון. ממש. <laughs> <laughs> ו... זה הקטע הפיזי שאני עושה של האוכל, אבל לפחות עד שהילדים באים הביתה, אני אקדיש לפחות שעה, אם לא יותר, לעבודת תודעה. אני יוצאת לדייט עם האלוהי שבי. מה זה אומר יוצאת לדייט עם האלוהי שבך? זה אומר שאני... אוקיי, אני אגיד את זה ככה. הקדמה. קודם כל, אנחנו מייצרים לעצמנו את המציאות שלנו כל הזמן, באמצעות המחשבות שלנו, המילים שלנו, הרגשות שלנו, ההתנהגויות שלנו. לא סתם אומרים בעברית, מחשבה יוצרת מציאות, אוקיי, מה זה אומר בפועל, איך זה קורה, המציאות נשקפת מעיניך. זה לא משהו שאני המצאתי, או תיאוריה, של חן רפסון הראל. זה ידע עתיק יומים, שהוא די נשכח מאיתנו, מסיבות מאוד מסוימות, ויכול להיות שניכנס לזה אם תרצה. וזה לא פר, וזה לא בסדר, וזה לא נכון. למה? כי זה לוקח מאיתנו את הכוח. ובכוחנו ליצור לעצמנו מציאויות מדהימות. אין סיבה שכל מי שמקשיב עכשיו לא יקשיב את החלומות שלו, ואת הרצונות שלו, ואת ההוויות שלו. אז אני קמה בבוקר, אני מייצרת לעצמי את היום שלי בתודעה, ואז אני ניגשת לתת-מודע שלי. למה? זה פגישה עם האלוהי. למה? כי אפשר להגיד עד מחר דברים במודע. אני רוצה לדעת מה יושב בתת מודע. הבוקר דיברה איתי בחורה מקסימה שחלטה בסרטן, והיא החלימה. ועברה לה כמעט שנה, <coughs> היא כותבת לי, אני בשבר, זה חזר. אז אה, ככה, החלתי, הקשבתי, ואז היא אמרה לי, את לא מבינה, אני כבר, אני האמנתי שזהו. זה במודע, אני רוצה לדעת מה יושב לך בתת מודע. כי תחשוב, הכנסת, למשל יש 100 איש בכנסת שלנו במוח. ארבעה של המודע לעומת 96 של התת מודע, מי קובע? יש דמוקרטיה, מי קובע? ברור שה-96. אני רוצה לדעת מה יושב שם, כן. ואני גם רוצה לדבר עם ה-96 שמצביעים שם. אני רוצה לדבר איתם. אז כשאני אומרת, אני נכנסת לדייט עם האלוהי שבי, זה אומר שאני מתיישבת בכורסת המדיטציה, סוגרת את הדלת, מכבה כל אור, שמה כיסוי עיניים, טלפון על הטיסה, ונכנסת ל... אפשר לקרוא לזה מדיטציה, אפשר לקרוא לזה טראנס-אלפא, אפשר לקרוא לזה אה, גלי אלפא, תטה, לא, זה לא חשוב, השם בכלל, זה לא משנה, נכנסת פנימה. וכל פעם יש משהו אחר. לפעמים אני רוצה לקבל תשובות לדילמות שיש לי בחיים, אני מקבלת אותן מהתת-מודע. אני לא עושה כלום, אני רק יושבת ומקשיבה. לפעמים אני מגיעה עם מציאות שאני רוצה לייצר ואני רוצה לראות אותה, כי אין דבר כזה שיקרה לנו בחיים לפני שדמיינו אותו. תסכים איתי? בטח. כל דבר שרצית בחיים, את הפודקאסט הזה, לא דמיינת אותו עוד לפני שהוא היה? הרבה הרבה לפני שהיה. כל דבר שמישהו אי פעם המציא בעולם הזה, הוא ראה אותו בעיני רוחו לפני כן. אז לפעמים זה על האג'נדה, לפעמים על האג'נדה אה, אה, חוויות מיסטיות שאני רוצה לעבור, אבל זה אני צריכה כבר יותר משעה, אז תלוי כמה זמן יש לי. אני אוהבת לחקור את העולם שמעבר לעולם החושים. הרי יש כל כך הרבה שקורה מעבר לעולם החושים שאנחנו לא רואים. כמובן. הרי איך מקשיבים לנו עכשיו? דרך מה? דרך אוזניות, דרך רמקול. כן, אבל איך? איפה זה כן. הגלים האלה שמקשיבים ברדיו? איפה גלי היתר? איפה כל הדברים האלה? אנחנו לא רואים אותם, נכון? לא רואים אותם. לא רואים אותם, העולם מלא בדברים שאנחנו לא רואים. אז, אז, אז אני רוצה להיות קצת במציאות שהיא מעבר עכשיו. חוקי הפיזיקה הקוונטית, שהם מאוד מדויקים, ומאוד מתכתבים עם המציאות כפי שהיא, אומרים לנו, איך שאתה תסתכל על הדברים, ככה הם יהיו. מה שאתה תחשוב על דברים, ככה הם יופיעו בחיים שלך. כי השדה הוא מאוחד, ויש לנו יכולת להשפיע. אין סוף ניסויים, מחקר, מכון ויצמן, you name it, אין סוף אפקטים, אפקט הצופה, אפקט ההשלכה, כל כך הרבה דברים של הפיזיקה הקוונטית שאומרים לנו, היי, hey, בעצם אנחנו עם כוח השפעה אדיר לכאן ולכאן. מה זה אומר לכאן ולכאן? כולנו מייצרים את המציאות שלנו. אבל הרבה פעמים אנחנו עושים את זה בצורה לא מכוונת ומחרבשים לעצמנו. אוי, איזה באסה לחיות ככה את החיים. סליחה שאני מדברת בצורה לא גבוהה, אבל אני מדברת מהלב. שנייה אחת, אולי אפשר אחרת. אז כן, אז אני מקדישה לזה זמן, ושעה ביום אני נכנסת ועושה דייט עם האלוהי שבי. האם כשאתה היית יוצא לדייט עם האלוהי שבך, היית נרדם תוך כדי שאתה מדבר איתו? ברור שלא. האם היית, האם היית יושב זקוף או רפוס? זקוף. אוקיי. וגם סביר להניח שהיית ככה מתכונן במיינד, מה היית רוצה להגיד, לשאול, לחשוב. ככה אני יוצאת לדייט עם האלוהי שבי. ואני מקבלת תשובות שלא אני הבאתי, אני פשוט התבוננתי. אני יכולה לספר את איך, איך התהליך הזה עובד. ואני מקבלת רעיונות, ואני מקבלת דחפים אה, אה, לעשות דברים שבכלל לא חשבתי עליהם, ואני מקבלת את התחושה של איך העתיד הרצוי לי ייראה וירגיש, ואני מודה עליו לפני שהוא קרה. כדי למשוך את זה אליי, כי מה שאנחנו מודים אליו מושך אלינו את המציאות הרצויה. אני לא מוותרת על זה. ובריאות, מערכת העצבים שלי נרגעת. בוא נגיד שמי שמקשיב לפודקאסט אומר, מה זה שטויות, מה, מה המציאות קורת לנו, לא, לא קשור. בוא נדבר רק על הבריאות. מערכת העצבים נרגעת. הלב נרגע. לחץ הדם נרגע. והגוף כל כך אוהב את זה. כי גם אם הוא מתמרד ואומר, מה, איזה בזבוז זמן עכשיו, יש לנו מלא דברים לעשות, ולא חבל, וצריך להכין צהריים, והילדים אמורים להגיע, ו ויש לנו עבודה, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, הגוף מתפנה לטפל בהמון דברים שהוא צריך לטפל בהם. כל מיני דברים. מחלה שמתפתחת, וירוסים פה, איבר שקצת קשה לו. הוא אומר, יא, יואו, עכשיו יש לי זמן, סוף סוף היא לא, ב... היא לא במתח, היא לא בהישרדות, יש לי זמן לטפל בזה, והוא מטפל בזה. אני בטוחה שכל מי שמקשיב, וגם אתה מכיר את הסיטואציה הזאתי, שמרגישים שהולכים להיות חולים במשהו, אני אומרת, אולי שווה לנסות, רגע, לסגור את הדלת, לשים כיסוי עיניים, לשכב, ורבע שעה לנוח. ולא לחשוב על כל המשימות שיש היום, המכונת כביסה, הכל יחכה. לנוח, לדמיין את עצמנו בריאים, לדמיין את עצמנו בערב עם הילדים, והכול נחמד ו... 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 וקורה, והגוף מרגיש טוב. ת... רבע שעה, לא דיברתי על שעה, רבע שעה. I guarantee you. I guarantee you, אני מבטיחה לך, אני מבטיחה, אני נותנת את המילה שלי, שאחרי רבע שעה מרגישים אחרת לגמרי. הגוף נרגע ויש לו, הרי הגוף מרפא את עצמו. כן. תמיד. אחד הדברים שגם, כשאני פוגש בטיפול, כי בטיפול, חלק מהאפקט של דיקור, חלק מהאפקט של טיפול בקליניקה, זה שנוצר איזשהו איזון בתוך מערכת עצבים. מערכת עצבים מרכזית נרגעת, מערכת עצבים היקפית. הפרסימפתטית עולה ופועלת. טוב יותר, והליכי mm -hmm. ריפוי פשוט קורים. Mm -hmm. והדבר הזה באמת גם זמין לאנשים ביום-יום לבד. כל אחד יכול להגיע למקום <אז> הזה של הפעלה של מערכת פרסימפטטית. וכמה שיותר מוקדם, יותר טוב. ובואו נדבר על דיקור. מה זה דיקור? הרי אנשים הולכים לדיקור, כן, הדיקור עזר לי. מה זה דיקור? הרי מה קורה בדיקור? בדיקור מזכירים לגוף, בנקודות מסוימות, ערוצי אנרגיה, שהופכים להיות יותר פעילים בעת הדקירה או המוקסה, כן, החימום של הנקודה, ואז הגוף אומר, אה, אוקיי, נכון, רגע, הערוץ הזה, פה, והרפלקסים האלה מתחילים להיות מופעלים. מה זה דיקור? דיקור זו עבודה אנרגטית. זה ממש עבודה אנרגטית. אז לכל מי שאומר, אני לא מאמין באנרגיות, אל תלכו לדיקור, כי דיקור זאת עבודה אנרגטית. אה, הפלא ופלא, ולמה אנשים יוצאים... מרחפים מדיקור, כי האנרגיה שלהם עלתה, הרטט שלהם עלה. ובמפגש הזה שלי עם האלוהי שבי, הרטט שלי עולה, והמשך היום שלי נראה אחרת לגמרי. הריב שעלול היה להיות בערב מסתיים בשיחה, כי הרטט שלי הרבה יותר גבוה. עכשיו, יכול מאוד מאוד להיות, שהרבה ממי שמקשיב אומר, אני ביום עבודה, אין לי זמן. אני מבינה את זה. או שקמים מוקדם יותר, או שבערב, במקום להכניס לתודעה את כל התוכן הלא הכרחי בכלל שאנחנו מקבלים מכל מיני מסכים למיניהם, אפשר להחליף בפגישה עם התת-מודע שלנו, עם האלוהי שבנו, עם חלקים במוח שאנחנו לא נפגשים איתם ביום-יום, כי הרי עכשיו אנחנו בגלי בטא ואנחנו בנאו-קורטקסט, אני מדברת משם כרגע, אתה מקשיב לי משם כרגע, כולכם מקשיבים לי משם כרגע. להקדיש את הזמן לזה לא מתאים באמצע השבוע? אוקיי, בשבת אפשר שעה, בשישי אפשר שעה, כי ברגע שמתחילים לעשות את זה, רבע שעה, ביום שישי, שישי אחרי זה רוצים עוד רבע שעה, ואחר כך עוד ועוד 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 ועוד. וכן, צריך להתגבר קצת על עצמנו לטובת זה, ויכולות להיות לתקופות שאני לא יכולה לשבת שעה סתם, למשל, נסעתי לחו"ל להעביר אה, ריטריט, אוקיי? אז אה, לפעמים הריטריטים הם אינטנסיביים, הם מתחילים מוקדם בבוקר והם מסתיימים בערב, ואחרי זה יש ארוחת ערב, אוקיי. או שאני אעשה את זה רבע שעה בבוקר לפני שאני מתחילה, או שאני אגנוב רבע שעה אחרי הרבה... הפסקת צהריים. אבל אני אשלב את זה. אני אשלב את זה, ואפשר, אפשר, אפשר לשלב. כי מה קורה? בזרם של החיים, אנחנו חשופים המון, המון, המון לתכנותים שמתכנתים אותנו. דרך הטלוויזיה, דרך ה דרך אה, אפילו שיחות עם אנשים שגם הם מתוכנתים. כל הזמן יש את התכנות הזה, והתודעה שלנו כבר לא שלנו. איזה מצב הגענו? כאילו לא שמנו לב? בשקט בשקט? הופ, התודעה לא שלנו. מתי בפעם האחרונה הייתה לך-לך מחשבה אורגינלית? שלא מושפעת מתרבות? מחינוך? מסושיאל מדיה? מהפחדות? מחברות, ממחשבה ממשפ... אורגינלית, משלך. מתי? איזה מפחיד. אם יחוו מחשבות כאלה, אז הם באמת צריכים לעשות את ההתכנסות הזאת, לתת לשקט, לתת לזרם מחשבות לעבור, ו... ולפגוש את המחשבה הזאת שבאה באמת ממקום מאוד אותנטי. נכון, ושם נמצאות כל התשובות. כשאנחנו עושים את ההתכנסות הזאת, אנחנו... בעצם שומרים על שני דברים מאוד מהותיים, רגיעה וריכוז, רגיעה וערנות. אנחנו מאוד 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 רגועים בלב ומאוד ערנים ומאוד מפוקסים. אפשר להירדם, זה, זה בסדר גמור. גם לי קורה לפעמים שאני נרדמת, אבל אני לא משיגה במרכאות את האג'נדה שלשמה התכנסתי. זה בסדר גמור להירדם. לא להרגיש לא בסדר עם זה שנרדמנו. נהדר, זה אומר שגם עברנו דרך גלי אלפא לבטח. אך כמה מדהים יהיה להרגיע את הלב, לב שקט ורגוע, מוח ער לחלוטין, מפוקס לחלוטין, ושמה אנחנו יכולים להתחיל להתחבר לאלוהי שבנו. לקבל תשובות, לחוות מחשבות אורגינליות. אתמול הייתה לי מחשבה שיצאתי, אמרתי לעצמי, מאיפה זה הגיע? מאיפה זה הגיע? איך ראית את זה פתאום? והכל הודות לזה שהייתי חצי שעה לתוך מדיטציה מאוד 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 עמוקה, וביקשתי תשובות. ראיתי משהו, מה זה בכלל כיוון חשיבה? וזה מגיע מהתת מודע שלנו, מה-96%. אחוז. לא שווה להקשיב, אתם יודעים, תקופות עברו, לא היה דבר כזה בלי לא להיפגש עם התת מודע שלנו. לא היה דבר כזה, זה כמו, זה כמו, היה כאילו, שאני אגיד לך, אה, לא לאכול, לא לישון. זה היה ממש ברמה של צורך בסיסי. כי המון ריפוי מגיע משם, והמון משמעות לחיים מגיעה משם, ווואי, עכשיו החיים פה. המציאות פה, בטח בחודשים האחרונים, סופר מאתגרת. קשה. ממש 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 מאתגרת. יש פה עכשיו דברים שקורים. יש אנשים עכשיו שהם במציאות מאוד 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 מאתגרת, והם הכי צריכים את זה. הכי צריכים את זה. הכי. ואני רוצה להגיד משהו על פוקוס, אני רואה שאתה רוצה להגיד משהו, אז אני אשתוק ואני אקשיב, ואני אחר כך אגיד משהו על פוקוס, כי אני מתלהבת נורא, ואני יכולה לדבר בלי הפסקה. כיף לשמוע אותך מדברת על הנושאים האלה, וגם מרגישים איך זה באמת בא ממקום אותנטי ואמיתי, אז אני אוהב את זה. אז לא, אני רוצה גם לשמוע על הפוקוס, וגם על באמת על איך עושים את זה, אבל לפני איזה רגע אני רוצה שוב לחבר למקום הזה של מאזינים שאולי מרגישים ש... הכל טוב ויפה, אבל שהם לא לגמרי שם, וכמו שאמרתם, שומעים אותך כותפת, כותפת את הצמחים וחיבור לטבע, ואומרים זאת היידי דיבת הערים, והמאזינה היא גרה במקום שהיא לא רוצה לגור בו, והמאזין וה... ששומע אותנו... עובד, עובד מאוד קשה, הוא לא מרוצה מהזוגיות שלו, לא משנה כמה הוא משתדל, כל הזמן הוא מרגיש שבאים אליו בטענות, ושלא מרוצים ממנו מספיק. ו, והם חווים איזושהי אי שביעות רצון מהחיים, מהמציאות. ויש משהו בה, בתסריט שכל עוד הם ימשיכו לעשות את מה שהם עושים, עוד חמש שנים יהיו באותו מקום. <תאמרתי> ואם תשאלי אותם, הם, הם מאמינים בזה, הם מאמינים בזה שמחשבה יוצרת מציאות. ו, ובכל זאת, רוב המחשבות שלהם, הם לא בכיוון הזה של לייצר מציאות. אז איך הם עושים את הצעד הזה, איך עושים את הצעד הראשון, או גם אם מישהו כבר עושה את זה, איך עושים עוד צעד קדימה, איך עושים עוד משהו כדי להיות יותר במקום הזה של, של לייצר מציאות, של לחיות את החיים, כל אחד החיים שהוא רוצה לחיות. אוקיי, mm -hmm. okay. תודה שאמרת את זה. לא תמיד, חייתי ליד הטבע, אבל רציתי לחיות ליד הטבע. אז גם כשגרתי באמצע, אמצע, אמצע של העיר, הלכתי וכתבתי סרפדים. כי זה הרי פרא, זה גדל בכל מקום. <אח> וגם רוזמרין, גדל בכל קנאה. <אח> אז, אז, אז כתבתי ודמיינתי את עצמי גר בטבע. אז הצעדים הראשונים להיכנס לתוך העולם הזה, הם לפחות לפחות פעם ביום להתחיל להיכנס לתוך מקום שקט עם עצמנו ולדמיין את המציאות הרצויה לנו. זה אומר לראות את הזוגיות שלנו טובה יותר, לראות אותה טובה יותר. זה, עוד לא דיברנו עם הבן זוג מילה, לראות אותה טובה יותר. לראות את עצמנו בעבודה שאנחנו יותר מרוצים ממנה, לראות יותר אה, מחמאות בעבודה. ואגב, מה שאנחנו רוצים לקבל, כדאי שגם ניתן. זה, זה תנועה שמביאה איתה נת, נתינה. ק, זה, נ, נת, נתינה היא תנועה שמביאה איתה גם קבלה. אגב, אלוהים, הוא נותן או לוקח? זה בא ביחד. נכון, ובעיקר המהות שלו, זאת נתינה. נכון. ככל שניתן יותר, אנחנו נרגיש יותר. למה אנחנו מרגישים כל כך טוב כשאנחנו נותנים ותורמים ומתנדבים? כי זאת פעולה אלוהית. אוקיי, אז להתחיל לראות את הדברים ולהודות עליהם לפני שהם כבר קרו. איך אני שמחה על הבית המדהים שלי, שכבר... הוא כבר... הוא כבר קיים, אני רק צריכה למצוא אותו ולעבור אליו, זה כבר קורה. איך אני שמחה על השינוי בסטטוס שלי בעבודה? איזה מקום עבודה חדש מדהים מצאתי עכשיו. כל מי שאומר, מה זה, זה לשחק בשטויות. המילים שלנו חשובות. אני אומרת את זה שוב, זה יהיה דעתי כיומין. איך אומרים מילת קסם ב ב ב ב בכל הסרטים, בכל, מה מילות הקסם? פוקוס פוקוס, אברה כדברה. נכון, שזה בעצם אברה כדברה. אני אברה מה שאני אומר. הוקוס פוקוס זה בעצם הוקוס פוקוס. איפה הפוקוס שלי? איפה הפוקוס שלי נמצא? זה מה שאני אצור. הופ, קסם. אין בזה שום קסם. אין בזה שום קסם. מי שייכנס לתוך חוקי הפיזיקה הקוונטית ילמד שאין בזה שום קסם. זה מדעי וזה מוכרח. תסתכל על העבודה של ג'ו דיספנזה. הוא בדק את האלפי משתתפים בריטריטים שלו, הוא גם עוסק בעבודה הזאתי. בבדיקות דם, בגלי מוח, הכל מוכח מחקרית מעבר ומעבר ומעבר. אז מה רואים לי שלא מכיר? רגע תספרי. בן אדם בא לריטריט ומה... הריטריט של ג'ו דיספנזה, יש לו כמה ריטריטים. אני אספר על החוויה שלי, הייתי בריטריט שלו של שבוע ימים בלונדון. היינו 2,500 איש, זה אחד הריטריטים הקטנים שלו, בדרך כלל זה הרבה יותר אנשים. מצחיק אותי שאנשים כותבים לי, כותבים לצוות. כמה אנשים יהיו בריטריט? כי אני חוששת מריטריט גדול. <laughs> מה? חוץ מזה, אני רוצה להגיד משהו. מה את, מה את מתעסקת בכלל עם כמה אנשים יהיו בריטריט? תתעסקי עם עצמך ומה את יכולה לקבל ממנו. מה זה משנה כמה אנשים יהיו? לא צריך לשתף בשום דבר, זה מסע פנימי. אז 2,500 איש, שבמשך שבעה ימים, מהבוקר המוקדם, עד הערב המאוחר, עוסקים בלימוד ותרגול של מדיטציות מאוד מאוד ארוכות, כולל לימוד של מחקרים מדעיים, האזנה לעדויות של אנשים, עדויות של רופאים, עבודת הילינג, בדומה למה שאני עושה בריטריט שלנו, ואנשים עוברים שם טרנספורמציה בביולוגיה של הגוף שלהם בצורה יוצאת דופן, ויש אין סוף עדויות וטסטמוניאלס, גם ברשת וגם באתר שלו, שמראות אנשים שהגיעו במצבים קשים, גידולים, מחלות, נכויות, התגברו תוך שבוע ימים, וזה מטורף, כי האוכל לא כזה בריא שם. <laughs> אומרת את זה בתור מישהי שמקפידה מאוד על אוכל בריא, אבל... התודעה והרטט מאוד גבוהים שם. אגב, אני באיזשהו שלב התחלתי לאכול שם פחות ופחות, כי הרטט שלי היה מאוד מאוד גבוה, והזדקקתי להרבה הרבה פחות אוכל. אני לא הייתי היחידה דרך אגב, זה היה מדהים לראות את זה איך בהתחלה, ביום יומיים הראשונים, כולם מתנפלים על הארוחות, ולקראת הסוף אנשים פשוט לא נכנסים לחדר אוכל באיזשהו שלב, שזה מדהים. יצא אני... לי גם להרגיש כמה פעמים בחיים שלי שב... בזמנים שהרטט הרוחני, הררטט האנרגטי עולה, אז אין כמעט צורך באוכל. איזה קטע משוגע. איזה קטע משוגע. יש מספיק אנרגיה להכל. נכון, ממש ככה, וזה כל כך מרגיש טוב. כי גם אוכל, טוב, תלוי איזה אוכל, אבל אוכל יכול להיות שייך. לרטט נמוך, נסתכל איפה המערכת עיכול בגוף שלנו, היא הרבה יותר נמוכה מהראש, מהתודעה שלנו. וגם באוכל יש רטט נמוך ורטט גבוה, כמובן. אז ב ב בשבוע ימים אנשים עוברים מסע טרנספורמטיבי. זאת חוויה משנת חיים, אני באופן אישי מאוד מאוד ממליצה עליה, מאוד. יש לזה עלויות גבוהות. אה... אבל זאת חוויה. אני מעדיפה את החוויה הזאת על הרבה דברים אחרים. חשבתי על זה היום בבוקר כשהתלבשתי. אמרתי לעצמי, נשים למשל, אין סיכוי שהציפורניים שלהם לא יהיו מסודרות. הרבה נשים, אחת לשלושה שבועות, הולכות ועושות לק ג'ל בציפורניים. <laughs> תסתכלו על הציפורניים שלי. <laughs> אין לי את הדבר הזה. היה לי המון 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 שנים. עכשיו אני אומרת, מה? בזמן, קודם כל אני מעדיפה, לא יודעת, לקנות איזה מדיטציה או איזה מוזיקה או שאני אוכל לתרגל בעצמי, כי לפעמים אני אוהבת גם לעשות מדיטציות מודרכות, וגם אנחנו רוצות שהציפורניים יהיו מסודרות, שהארון בגדים יהיה מסודר, שהבית יהיה מסודר, אתה יודע, גם אתה רוצה שהבית שלך יהיה מסודר, שהכלים יהיו... מה עם המוח? לא נרצה שגלי המוח יהיו מסודרים? לא נרצה שתהיה קוהרנטיות במוח שלנו. מה זה קוהרנטיות? קוהרנטיות זה שהמוח מסודר ושהוא עובד בהרמוניה עם הלב. heart brain coherence. מי שהמילים האלה מהדהדות מוזמן להיכנס לאתר של heart math institute ולקרוא על זה וללמוד על זה ויש שם תרגילים ואיך לעשות את זה ולנשום אל הלב. וכל מי שמאזין ואיך שאמרת אומר אין לי רוושה להתכנס. רק לשבת, דקה ביום, להרפות כתפיים, לעצום עיניים, לנשום כמה נשימות. ככה, התחלה, עצום עיניים, לנשום נשימות דרך האף איטיות. כשנושמים לאט אז משדרים למערכת העצבים, הכל בסדר, אנחנו בטוחים. ככה, בשקט, בלי אג'נדה. בלי ששום דבר אמור לקרות. ככה, יום אחרי יום אחרי יום. אני מבטיחה לכם, אתם תרצו להגדיל את זה. אומרים שהחלק הכי קשה בריצה זה לשים את הנעל הספורט, אז החלק הכי מורכב במדיטציה זה לעצום את העיניים, ואחר כך כבר לא רוצים לצאת ומאבדים תחושה של זמן וסביבה. והרגעים האלה הם מהותיים לריפוי. מי שסובל ממחלה ורוצה להירפא, זה לא הולך רק עם תזונה, או עם שינה, או עם פעילות גופנית. התודעה חייבת, חייבת, חייבת להיות חלק מהתהליך של הריפוי. זה, זה הולך ביחד. זה אי אפשר זה בלי זה, ואני גם טוענת שצריך לשלב דברים. אבל התודעה היא מהותית. ועם ילדים, אוי, הכי כיף והכי קל בעולם. כי איתם את, זה עובד קל, לנו יש עוד המון uh, ספקות ואמונות מגבילות. לילדים uh, כמעט ואין את זה, או שיש את זה במינון מאוד מאוד נמוך, אז כיף מאוד לעשות את זה עם ילדים. עם ילדים זה, זה לונה פארק, הם הרבה הרבה יותר uh, הם, תגובתיים בצורה חיובית לזה, ואם ילד קיבל מכה, אפשר לפני שהוא נרדם להגיד לו, עכשיו כשאתה הולך לישון, תדמיין את עצמך קם בבוקר ואתה רגיל לחלוטין, ואתה רץ ומשחק עם הכדור והכל רגיל. ובגלל שהוא שמע את זה שהמוח שלו היה בגלי אלפא לפני שהוא נרדם, הגוף שלו יגלם את זה בלילה. הוא יישן שינה משקמת בין 10 ל-2-3, והגוף שלו יחלים. והוא יקום בבוקר בתחושה הזאת. מאוד, מאוד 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 מהותי, מה אנחנו חושבים עליו לפני שאנחנו נרדמים, בדיוק כמו שאנחנו מתעוררים. המוח בגלי אלפא, תת עמודה פתוח, יש לו פן הקלטות. בוא נקליט מציאות רצויה, ולא נבכה על המציאות המצויה. כן, בוא, בוא ניתן עוד דוגמה לילדים, דווקא לא עם מכה. בשמחה. אתה רוצה להביא משהו? סיטואציה רגילה, ילד עבר את היום, מוצף בחיים, אבל עכשיו הוא הולך לישון. אוקיי, okay, אני רוצה להגיד שבערוץ מדיטציות שלי בספוטיפיי, יש כל מיני מדיטציות. ואני מקבלת הרבה מיילים מהורים, שמספרים לי שהם משמיעים לילדים שלהם את המדיטציות, כל מיני אפרמציות חיוביות, והודיות, ו... מדיטציות של רגיעה לפני השנה לילדים, הילדים, והילדים נרדמים ככה. אז מה בעצם יש שם? יש שם להרפות את הגוף, יש שם לכוון אל הנשימה, ויש שם דיבור שהוא חיובי כלפי עצמנו. תחשבו איזה חסד זה ללמד את הילדים בגיל מוקדם לדבר לעצמם יפה, בסלחנות, ברוגע, בחמלה, באהבה. וגם אם הייתה סיטואציה שהבת שלך תגיד, אבל נועה לא שיתפה אותי היום במשחק, בגן, ואני צעקתי, ואז בכיתי, ואז... ואתה יכול להגיד לה, בואי נדמיין שנועה לא משתפת אותך, ואת מסתכלת עליה, ואת אומרת, זה בסדר, היא עכשיו לא רוצה לשתף אותי, אני יכולה לעשות כל כך הרבה דברים אחרים. ואת הולכת לפינה אחרת, ומוצאת איזה ספר מעניין, או יוצאת החוצה לחצר ופתאום מסתכלת על השמיים ועוברת להקת סיפורים, ממש לדמיין סיטואציה אחרת לגמרי שעובדת עבורה יותר טוב, ולתקן את הסיטואציה בראש שלה, וגם להגיד, לה, להגיד לעצמה, אני חכמה, אני סבלנית, אני מסתדרת נהדר. הפתרונות שלי טובים עבור כולם, ולאט לאט להירדם ככה. תודה על היום הנפלא שהיה לי, תודה על הבוקר המקסים שיגיע, תודה על הלילה המפנק, אני בריאה, אני רגועה, אני שלווה, לילה טוב. וואו. באמת היום... וואו. כן, היום ילדים, אתה יודע איך הם הולכים לישון? הם äh, רואים תמונות בראש מהיוטיוב, מהטלוויזיה. אני יודעת, כי אני שואלת ילדים קטנים לפני שאתם הולכים לישון, על מה אתם חושבים? אז הם אומרים, יש לי בראש תמונות מהיוטיוב, מהטלוויזיה, מכל מיני דברים. נוראי. כן, אתה רואה יוטיוב לפני השינה? לא, ההורים רואים חדשות. זה נכנס. וילדים קטנים עד גיל 7-8 הם רק תעת מודע. אז אם אנחנו נלמד את הילדים שלנו לייצר מציאות ונחבר אותם לכוח הזה, הם יהיו מאסטרים. וזה לא קשור לרוחניות בכלל. זה קשור ליכולת שלנו לכוון את התודעה שלנו לאן שאנחנו רוצים, כי כרגע התודעה שלנו מכוונת. על ידי גורמים ממסדיים, בוא נקרא לזה, בסדר? של ניהול המונים. מכוונת. מהשנייה שאנחנו מתוארים בבוקר, רוב האנשים הולכים לפלאפון. אלוהים ישמור, יש לכם חצי שעה של מוח שהוא קריאייטיב. בחצי שעה שהתעוררנו המוח הוא יצירתי מאוד. כשהילדים שלי, אני לא צריכה לארגן אותם לבית ספר, אני משתמשת ביצירתיות הזאת, אני יושבת, אני כותבת, אני... יש לי חצי שעה זהב, 30 דקות של, של שפע. להשתמש בזה, למדיטציה, לכתיבה, ואחרי שאנחנו על הבוקר עם הטלפון, אז בסושיאל וקנאה וזה, ואנשים אחרים. והיא בבגידיה, וואי, אולי הייתי צריכה להיות מקצוע אחר, גם אני הייתי עוברת לקופנגן כמוך, חבל שלא עשיתי את זה, ומה, אני פה עכשיו וזה. ואז אנחנו עוברים לכל מיני עדכוני בוקר. כל, הזמת, כל הזמן התודעה שלנו כבר לא ברשותנו, ואז בערב, מבט לחששות. זה השעות הכי קריטיות של התודעה, שסיימנו את כל מטלות היום, ואפשר להתחיל לעוף. בוא נקשיב לאיזה קורס פותח תודעה, ערוץ גאיה, במקום נטפליקס. בוא נקשיב לאיזה פודקאסט מרחיב אופקים ביחד ונדבר עליו. בוא נדליק נר, נביא שתי כוסות תה ונדבר על, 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 על תוכניות, על מהות, על משמעות. אבל זה משעמם, כי התרגלנו למהר מהר. זה משעמם. ושעמום זה לא דבר כזה רע. אני תמיד אומר את זה לילדים שלי, אבא משעמם לי, אני אומר להם, איזה יופי, איזה יופי. לא דבר רע. מייצר הדופמין מספר אחת במוח הוא שעמום. אני חוזרת, מייצר הדופמין מספר אחת במוח הוא שעמום. הדופמין הטבעי לא המעובד. לא המעובד של וואטסאפ, סושיאל מדיה, סמים, סמים זה גם קוקה קולה, כן? סליחה. ועוד כל מיני סמים של אוכל, דופמין טבעי, שיעמום, מדהים. למה אנשים יוצאים ממדיטציה מרחפים? איך, אני שואלת אנשים, איך אתם מרגישים? וואי, מדהים, טוב. כל הפרמקולוגיה הכי שווה בעולם נמצאת במוח שלנו. הרי אם אנחנו הולכים לישון מוקדם, יש לנו רמה מצוינת של מלטונין, שהופכת לסרטונין, וגם היא יכולה להפוך אם אנחנו ממשיכים את השרשרת הכימית הזאתי לווליום, והווליום מכבה את האמיגדלה, והאמיגדלה אחראית על מרכז ההישרדות והבקרה. אז אם ההישרדות והבקרה יורדים, אז יורד המתח, יורדת האלרטנס, הערנות, יורדים הכאבים, ואני מבטיחה לך, אני מבטיחה לך שאנשים עם כאבים חזקים מאוד, חזקים מאוד בגוף, אם הם יעשו כניסה לתת מודע וירפו את הגוף ו ויעשו את ההנחיה הזאת, הכאבים שלהם יפחתו מאוד, אם לא לגמרי. קיבלתי מייל, מה זה מרגש, מאישה שסיפרה לי שהיא וחברות שלה באו לחברה שלהם, שהיא עם סרטן בימיה האחרונים, והיא נגנה את המדיטציה של ריפוי הנשמה, והיא הייתה עם כאבים ממש חזקים. ובמדיטציה הזאת היא הסתיימה והיא אמרה לה, לא כאב לי, נרגע לי, נרגעו לי הכאבים. עכשיו רגע, ווליום זה תמיד כדור שאנחנו חושבים על ווליום, נכון? ווליום זה כדור. כן. <laughs> המוח שלנו מייצר ווליום הכי טוב שיש. הפרמקולוגיה הכי טובה בעולם נמצאת אצלנו במוח, כולל כל הסמים כולם. כולל סמים שלוקחים במרחיבי תודעה ופסיכדליה, אני לא נגד, אני רק אומרת שאצלנו יש את הכל. אגב, אנשים אומרים לי, מה, אבל מה עם ארמון ההתאהבות, אוקסיטוצין? הרי אין על התחושה הזאת שמתאהבים. המוח שלנו יכול לייצר את זה לבד. לגמרי, בתוכנו, בילטין. ממש, טאפ אינטואיט עכשיו, זה לא יקרה תוך כדי שנעשה את היום-יום שלנו. שהוא מלא בתודעה אה, נגועה, אוקיי? בוא נקרא לזה נשלטת. זה לא יקרה ככה, זה לא יקרה. עכשיו אני אגיד מילה על הפוקוס, כי הבטחתי שאני אדבר על זה. פוקוס הוא מפתח ליצירת מציאות. פוקוס הוא מפתח למדיטציה. עכשיו, הרבה אומרים לי כן, אני מתיישב, והמוח שלי הולך למלא כיוונים. לא הלכה לי המדיטציה. אין דבר כזה מדיטציה לא טובה. אני חוזרת. אין דבר כזה מדיטציה לא טובה. עוד פעם אני אגיד את זה. אין דבר כזה מדיטציה לא טובה. גם לי קורה שהמוח שלי עף לכל מיני כיוונים. אבל הרבה פעמים הוא לא. והפוקוס שלנו הוא קריטי, והוא נלקח מאיתנו. תראו את הסרט פוקוס של ויל סמית. הוא יסביר לכם כמה הפוקוס מהותי. למה הפוקוס נלקח מאיתנו? כי כשהפוקוס נלקח מאיתנו, אפשר לעשות איתנו מה שרוצים. כל בן אדם תיקח לו את הפוקוס, תלך לעשות איתו מה שרוצה. אחיזת עיניים, לשכנע אותו בדברים שהוא לא צריך, למכור לו דברים שהוא לא צריך. לוקחים לו את הפוקוס. לוקחים לו את הפוקוס למקום שרוצים שהוא ילך. עכשיו, מי שאין לו בעיה עם זה, מצוין, הכל טוב. לי יש בעיה מאוד גדולה עם זה. אני רוצה שהפוקוס שלי יהיה ברשותי, התודעה שלי שהיא תהיה ברשותי. אני רוצה לראות מה קורה שם. אני רוצה לשים לב טוב מה נכנס אליה, ואם עוברת בתודעה שלי מחשבה של הרס, כעס, חורבן, חוסר יכולת, קורבנות, אני תופסת את זה שזה קטן, ואני לא נותנת לזה לגדול. אני שומרת ראש של התודעה שלי. אני שם במקדש המוחי שלי. האם לא מגיעות לי מחשבות כאלה? בטח שכן. ואז אני עוצרת, אני אומרת לעצמי, hold it, איזה מחשבה טובה אחרת את יכולה לחשוב עליה? תחשבי רגע, אוקיי, תזיזי את המחשבה הזאת, תחשבי מחשבה יותר טובה, ותזכרי שהכל לטובתך עליינה ביותר, הכל משתבש לטובה, ולא משנה איפה את נמצאת עכשיו, את תוציאי מזה את הכי טוב שיש. עכשיו, זה לא, בזה שאני לובשת חולצה עבודה, החיים שלי, הכל מושלם, ורוד, אתגרים מאוד מרובים. יומי בוא רגע בוא רגע יומי. אני, בואי רגע ניגע גם בזה. יש הרבה דברים שככה, שתוך כדי שאת מדברת, שאני שאלו לי, אבל ב, דיברת על זה, אז בואי רגע נספר, נספר על זה, כי לא כולם מכירים אותך, ותעשי אותך. וואי, אבל... אז רואים אותך אבל... אבל... לובשת ורוד, וככה העלית את זה, אז זה פתאום... עם שרשרת פנינים, כן, אבל למה לדבר? אז פתאום צפתי שאולי... כי הרבה אנשים יש להם את המחשבה הזאת, הם מישהי יכולה לשמוע אותך, והחיים שלה במקום אחר, ויש איזושהי, טוב, היא לא עברה את מה שאני עברתי, היא... יש איזושהי, לפעמים נוצרת איזושהי תחושת אה, הפרדה כזאת, כאילו, mm -hmm. כאילו אתם לא באותו מקום. יש, ו... יש בחיי אתגרים. הסיבה שאני לא אוהבת להגיד אותם, כי זה מייצר עוד מזה. וזה גם נותן רלוונטיות ותשומת לב, וזה אדרנלין שלילי. אני לא רוצה את זה בחיי. כדי לחבר, אני אגיד ש... לא אני, אוקיי? <laughs> לא אני מישהי אחרת. <laughs> שמאוד דומה לי במקרה. יש לה אתגרים מאוד מאוד גדולים עם הבריאות, אתגרים רפואיים. יש לה אתגרים... הם משפחתיים, הם עברו איזשהו אסון ככה ממש קשה במשפחה, ו... ועוד ועוד ועוד. אני לא אוהבת להגיד את זה, כי תבין שמי שאומר על עצמו, אני חולה ב, הגוף שלו מגלם את זה. זה מאוד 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 לא נכון להשתמש בזה. אם כבר מישהו רוצה להגיד משהו, הוא יכול להגיד, הגוף שלי. חולה ב. וגם לא. אני, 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 אני נגד להגיד את זה. אני חושבת שצריך מאוד לשים לב מה אומרים. דרך אגב, כשאני הולכת לבדיקות, שאני כבר הולכת, כן? שאבא שלי ממש מבקש ממני ואני מכבדת אותו, אז אני מגיעה וזה כזה... ש... עושים בדיקות של סקר כזה מקיף, ואז זה מתחיל שואלים אותי מה שלומך מה מצבך, ואני אומרת, אני בריאות קורנת. תמיד הייתי. ותמיד אני אהיה. אז אני אוקיי, יופי, אז למה את פה? אז אמרו סתם, אני באתי רק לשמוע כמה אני עוד יותר בריאות קורנת. ואבא שלי ככה אומר לי, אי אפשר ככה, את צריכה להיות רצינית. אני מאוד מאוד רצינית. אני בריאות קורנת, תסתכלו עליי, תשמעו אותי. ובסוף אני מקבלת גם דף הערכה של בריאות קורנת, וזהו, וככה אני מייצרת לעצמי את המציאות הזאת. לא צחוק. לא צחוק. שהמישהי האחרת שיש לה, כן? אני, לא, אני מאוד מקפידה לשים לב, גם שאני פה בפודקאסט, לא להגיד על עצמי, אנחנו לא מכירים עוד מישהו בכדור הארץ עם הקונדישן הזה במצב הזה. לא מכירים עוד מישהו בכדור הארץ עם למה אני אומרת. וחקרנו ובדקנו, אוקיי? יש בי... כוח החיים שמחובר לתודעה בצורה יומיומית. Um, להגיד לך שלא מתפלקות לי סיטואציות שבהן אני נכנסת לקורבנות ויכולה פתאום לבכות? כן, זה קורה מעט מאוד. Um, יש לי ילד שיש לי איתו, אה, אין לי איתו אתגר, אבל יש, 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 יש לו... את הייחודיות שלו. אני לא יושבת ובוכה על זה. אני קוראת מה משנה את זה ופועלת. ועושה עליו מלא דמי מודרך ואלפא. מלא. כי אני לא, אני מסרבת להיות קורבן של הדברים. מסרבת להיות קורבן של החיים. אני מתריסה מול המציאות. יש את הסרט ששלחתי ב... בה... דיוור האחרון על, על ילד בשם חבר ביוטיוב. אה, ראית את הסרט הזה? לא, על... לא ראיתי. ש... אני ממליצה לראות את זה. הוא, הוא סבל מאיזושהי נכות קשה, והוא ריפא את עצמו. בחור, ילד צעיר, באמצעות התודעה. הוא וההורים שלו, באמצעות התודעה. והוא אומר, להתריס מול המציאות, להיות הזוי. אומרים לך שאתה ככה, תגיד לא. אז אני אומרת, אומרים לך בעבודה שאתה ככה, תתריס מול המציאות הזאת. להתחיל לראות את זה, לדמיין את זה ולהודות על זה כאילו אנחנו אחרים, בלי לפחד מה יגידו עלינו. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו, כשאנחנו נתחיל לעשות את זה, ונתחיל לעשות הדיות בבוקר, וכן הלאה וכן הלאה, ויכול להיות שישתפר לנו מצב רוח, וגם נגיב בצורה יותר מתונה לסיטואציות, יכול להיות שנשתנה ואנשים לא יאהבו את זה. וגם ישאלו, מה קרה לך? האם החלפת תרופות? <מח> לא אוהבים שאנשים משתנים, לא אוהבים שאנשים משתנים. בסדר, זה לא מעניין אותנו, לא מעניין אותי. אנחנו עושים את זה בשביל עצמנו, זה המסע שלנו. ובענייני בריאות, מה שמביא את המחלות, בעולם בעיקר, בעיקר, בעיקר זה, ואתה תגיד לי, כי אתה מטפל ואתה יודע, הגורם מספר אחד. סטרס, לחץ כן, נפשי. כן, כן. וה... עכשיו. ההתנגדות שיש הרבה פעמים <אח> <אח> איזושהי התנגדות עצמית בתוך, ה... בתוך התודעה, איזושהי התנגדות או קונפליקטים שאנשים מייצרים כל הזמן. נכון. לא בהכרח אבל... אבל... הסטרס עצמו, כי הוא יכול להיות לפעמים גם גורם להנאה, אבל... ה... ההתנגדות הזאת לכל מה ש... למציאות שקורית, היא, נכון, היא מייצרת נחלות. נכון, נכון. כל הדברים האלה הם אלמנטים של לחץ, ההתנגדות, זה לחץ, זה קונפליקט, זה לחץ, זה מתח. עכשיו, איפה נמצא ההתנגדות? איפה היא נמצאת? איפה עוד... איפה... בראש. זאת אומרת, המחשבות שלנו, אלה שגרמו לנו לחולי. אז אם המחשבות שלנו גרמו לנו לחולי, האם המחשבות שלנו יכולות לגרום לנו לריפוי? חד משמעית כן. בוודאי שכן, חד משמעית כן, בלי שום צל של ספק. עכשיו, הרבה פעמים תגיד לי, רגע, אבל יש נזק מבני. יש נזק במערכת העצבים, יש נזק באיבר כזה או אחר. פיין, יכול להיות שזה ייקח יותר זמן. סביר להניח שנצטרך לשלב גם תזונה, פעילות גופנית, חשיפה לאור השמש, הערקה לאדמה, גראונדינג, הכל בסדר. אי אפשר להתעלם מהחלק של התודעה. הוא זה שיצר את החולי. ולפעמים תודעה יוצרת חולי כדי לקבל תשומת לב, רלוונטיות, אדרנלין, גם זה יש. אבל עדיין זאת התודעה. לכן, שם גם נמצא הפתרון. אגב, אותה אישיות שיצרה את המחלה לא יכולה להיות אותה אישיות שמרפאת אותה. אנחנו צריכים להשתנות. ומי שאומר, אני לא רוצה להשתנות, טוב אז לא. אז לא, אז לא, הכל בסדר. אני רוצה רגע לעודד את השינוי הזה בעוד דוגמה, כמו שנתת דוגמה עם, ה... עם הילד או הילדה שקיבלו מכה, ומה הם בעצם יכולים להגיד לעצמם, או מה ההורה יכול להגיד להם כדי לעזור להם, לקום בבוקר באופן שונה לגמרי, אז גם נדבר רגע על, ה... על ההורה עצמו, מישהי ששוכבת בלילה ומריצה איזה סיפור. סצנה, ניקח אפילו לא בריאות, סצנה מהעבודה או משהו שהיה לה, שפגעו בה או פנו אליה בצורה שלא הייתה לה נעימה, ואז היא גם באה בטענות עצ... לעצמה, למה אני בכלל מתעסקת בזה, ונכנסת mm -hmm. ל... ללופים האלה. Mm -hmm. אז, ואז היא מנסה לעשות נשימות, וזה בא לה עוד פעם, בעוד גל, וזה מרגיש כאילו זה גדול ממנה. אז מה היא יכולה לעשות? אנחנו אלה שמייצרים לעצמנו את הרגשות האשמה הכי גדולים. כי למדנו את זה, כי רגשות האשמה הם מכשיר שליטה. חינוכי, חברתי, זה מכשיר שליטה. ללמד ילדים מגיל צעיר להיות במקום שבו הם לא מאשימים את עצמם בכלום, חסד גדול ותיקון ענק. תיקון ענק. הטריק שאני משתמשת בו, וכבר דיברתי עליו לדעתי כמה פעמים בפודקאסטים, וללמד אותם לדבר אליהם כמו לילד שלהם, אם היה להם. עם בנות זה מאוד קל, כי הן הופכות להיות אמאיות כבר בגיל שלוש. אז אתה יכול לשאול אותה. יש לי שאלה, ואתה יכול להביא בובה קטנה. אם הבובה הקטנה, בוא נקרא לבובה הקטנה אה, דולי, אוקיי? אם דולי הקטנה הייתה באה אלייך ושואלת אותך, מה אני יכולה להגיד לעצמי? אני כועסת על עצמי ואני מאשימה את עצמי. מה סביר להניח שהבת שלך הייתה אומרת לה, לדולי הקטנה? אל תגסי, אל תפחדי. למה? כי? זה לא אשמתך. ואז כשהיא שומעת את עצמה, אומרת את הדברים האלה, היא לומדת את זה, וזה הופך להיות שלה. גם לכל מי שמאזין עכשיו, אני אומרת, צעד ראשון זה להתחיל לדבר לעצמנו כאילו ילד בא ו... רצוי הילד שלנו, אבל לא לכולם יש ילדים, וזה בסדר לגמרי, ילד או נכד שלנו בא ואומר, אבל אם ככה וככה וככה קרה לי. הרי אם אתה כועס על עצמך על משהו, בוא ניקח נעשה תרגיל, אתה, בוא לא נגיד כועס כי זה, אתה, ככה יש בך איזושהי תחושת אשמה עצמית על משהו. אז אם הילדה שלך הייתה באה ומשתפת אותך בזה, ואתה אומרת לך, אני מאשימה את עצמי, אני קצת כועסת על עצמי, מה היית אומר לה? את כזאת מדהימה, את כל כך מדהימה שלא רק שאין לך מה לקרוס, את רק צריכה לפרגן לעצמך. תראי כמה דברים טובים את עושה. תראי איזה מדהימה את. עיסא. וככה אנחנו מאמנים את עצמנו, ועושים יותר גש גישרים בגימל, גשרים. כאלו במוח. המוח שלנו, יש לו גשר שהוא תמיד רגיל, הרי המוח נמשך למה שמוכר. אנחנו נמשכים למה שמוכר לנו. למה אנחנו עוברים מקום עבודה ועדיין נוסעים למקום העבודה הישן? כי אנחנו נמשכים למה שמוכר לנו. אז המוח מפתח גשרים וקשרים חדשים. במקום הגשר הידוע של האשמה עצמית, לאט-לאט הוא צריך ללכת לגשר של הפרגון העצמי והחמלה העצמית. זה גשר שחדש לו, וזה לא נוח, בהתחלה. אבל אם אנחנו מלמדים את הילדים, וילדים זה קל, זה כיף. הם פלסטלינה עדיין, קצת עמודה שלהם פתוח, זה הזמן. לכן כשאני רואה אימא אומרת לילד שלה, אתה רואה מה עשית? אני אומרת, לא. אחרי זה 40 שנה טיפול, לא, זה... הפוך. ההפך, זה נורא, הכל בסדר, עשית כמיטב יכולתך. מה שהיה היה, מחר יום חדש, תמיד אפשר לתקן, החיים עוד לפנינו, אבל בסדר. כשילד לומד את זה יום אחר יום אחרי יום, אחר כך כשהוא לבד בגפו, הוא יכול להגיד לעצמו את זה, וגם תמיד לתת לו את התזכורת? תדברי כמו בובה הגיע אלייך ושואלת אותך, כמו ילדה קטנה הגיעה ושואלת אותך, אז מה נגיד לה? עם בנים אפשר להגיד בעל חי, עם כלבלב היה בא אליך ואומר לך, אני כועס על עצמי, מה היית אומר לו? אוקיי? Okay? כי כלפי מישהו קטן יותר וחלש יותר, אנחנו יודעים מה להגיד. וכשזה בא מאיתנו, זה אחרת לגמרי. זה הרבה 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 יותר חזק. בכלל, יותר קל לנו למצוא חמלה לאחרים מאשר לעצמנו. ואיפה למדנו את זה? לא, זה לא היה אמור להיות ככה בתוכנית, בדיזיין. איפה למדנו את הדבר הזה? איפה למדנו את הדבר הזה? ההאשמה עצמית. זה עצמי. של החיים. 7 באוקטובר, כל כך הרבה אנשים האשימו את עצמם על זה שהם חיים. עכשיו אני רוצה לשאול משהו. באמת, אם היינו מביאים לכאן את הנשמות היפות האלה, יפות, שעזבו את הגוף, האם, והיינו מדברים איתם, להערכתך, לפי דעתך, לפי דעת מי שמקשיב, הם היו רוצים שנאשים את עצמנו וננקה את עצמנו על זה שאנחנו נשארנו בחיים? ממש לא, ההפך, הם היו רוצים שנאהב, שנרקוד, שנשמח, שנ... שנחווה את החיים. נכון, נכון. אין לזה מקום, רגשות אשמה, אגב, גורם חולי לא פחות מסטרס. לא פחות מסטרס, אני אומרת את זה מניסיון אישי. עברתי עם זה קילומטראז' מיותר לחלוטין. <laughs> מיותר, הכל זה הזדמנויות ללמידה, הכל. אבל עברתי עם זה קילומטראז' גדול. תתגלחו עליי. לשחרר את רגשות האשמה, אין להם תוחלת. גם מי, מי יודע מה היה, אם, איך, מה, מאיפה אנחנו יודעים? אין לדעת, הרי דברים, יש להם כל כך הרבה הסתעפויות ואופציות. הכל בסדר, לנוח, לנשום, עשינו כמיטב יכולתנו. מרגע לרגע, לכולנו יש כוונות טובות. מחר יום חדש, מהסיטואציה הזאת נוציא את הכי טוב שיש. וממשיכים הלאה. גם ככה, אני אגיד את זה שוב ושוב ושוב, הנשמה שלנו היא בת על מוות. אנחנו נצחיים. הגוף שלנו עדין, פגיע, רגיש, אבל הנשמה שלנו, אי אפשר להרוג אותנו. זה אי אפשר. זה כמו מובת נחום תקום כזה, אי אפשר. אנחנו בני על מוות. זה לא יקרה. זה לא יקרה. אנחנו נבוא לפה עוד פעם, ועוד פעם, אם נבחר, ועוד פעם, ועוד פעם. וכנראה שנפגש את אותה קבוצת נשמות של הורינו, ילדינו, חברינו הטובים. אי אפשר להרוג אותנו, אנחנו אי אפשר, אי אפשר לקחת לנו את הנשמה, never ever, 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 ever. איזה מרגיע זה בפרספקטיבה של אלוהות להסתכל על זה? שאי, תחשוב, אי אפשר לגעת בך. אי אפשר. <אח> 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 יש משהו מרגיע במחשבה הנצחית. זאת מהות הקיום שלנו. אני רוצה להזמין כל מי שאומר, איך היא יודעת את זה? ללא יוצא מן הכלל, ללא יוצא מן הכלל, כל מי שעבר Near death experience, כל מי שעבר Near death experience, לקרוא את הדברים שהוא כותב ואומר, בלי יוצא מהכלל. לקרוא את הספר הוכחה לגן עדן, וגם, יש הרבה ישויות שהגיעו לכאן, ומעבירות מידע אמין. לא כולם, כן? יש כל מיני, אבל אפשר לשמוע את אברה מיקס, שהוא מביא מידע אמין מאוד. יש את uh, יש את המדיקל מידיום שמביא מידע אמין מאוד. אפשר להקשיב לישויות האלה. וגם, אם רוצים סייאנס, תסתכלו על אנשים מהם שעברו NDE, Near death Experience. אני חושבת שאני ראיתי בטד את כל האנשים שעברו near, near death Experience, מה שהם דיברו עליו, וגם אני בעצמי עברתי Near death Experience קטן, אבל עברתי. וואו. Wow. כן. אני... <laughs> וחזרתי לספר. הנשמה שלנו בת על מוות. אנחנו פה forever and ever, ואם נרצה נחזור ל ל ל לעולם הזה, למישור ההדגמות הזה, אבל אנחנו לא חייבים, זה יהיה תלוי במה שנבחר. אז, להרפות כתפיים, לנשום. אנחנו לא אשמים בשום דבר. הרבה פעמים ההורים האשימו אותנו, כי ההורים שלהם האשימו אותם, וזה עובר מדור לדור. הגיע הזמן לחתוך את השרשרת הבין-דורית המיותרת כל כך הזאת. וגם כשאנחנו מאשימים את עצמנו, אין זמן ליצירת מציאות. אין לזה זמן. אנחנו, התודעה מתעסקת באנרגיה, עם זה, במקום לייצר מציאות. לא חבל? יש מלא דברים לעשות. יש מלא דברים באג'נדה. ממש חבל. ובאמת יש המון דברים לעשות. כן, אני רוצה רגע ככה לסכם את הדברים שדיברנו עליהם, ואחר כן. כך, אם יש לך מה להגיד אז תוסיפי, ואז אני אשמח גם לשמוע ושנדבר עוד טיפה על הריטריט שלך. אני אשמח. אז בעצם פתחנו בבוקר, ואני פתחתי גם בהבטחה שמי שיקשיב לנו, החיים שלו ישתפרו. שכה. אז רק צריך ליישם דבר אחד, אז... אולי להתחיל מזה, שבאמת, כמו שאמרת, לא לגשת ישר לטלפון או לעדכונים או לחדשות. זה דוגמה לאיזשהו שינוי הכי קטן שכל אחד יכול לעשות. נכון. לדחות קצת את, ה, את, את המצב הרגיל, ואם הצלחתם, תנסו אחר כך פשוט למשוך את זה כל פעם עוד פעם, קצת יותר. קצת יותר לדחות את, את ההתעדכנות בכל מה שקורה. נכון. זה דבר אחד. ודיברנו על זה שהבוקר, וגם הלילה, אבל בבוקר זה גם זמן טוב לדמיין את היום, לדמיין את החיים שאנחנו רוצים, זמן בעצם שאפשר להקליט בו באולפן ההקלטות. Mm -hmm. ודיברנו על הודיה, וכמה הודיה זה דבר חשוב, גם פתחת בזה את הפרק, זה היה מקסים. וכמה שנודה יותר על דברים, אז הדברים שאנחנו מודים עליהם ממש יכולים להפוך להיות החיים שלנו, באופן שבו אנחנו תופסים את החיים. ושכדאי לשתות מיץ סלרי, עד כמה הוא אלוהי. מדהים. אני הולך להוסיף סלרי לארוחה הבאה. ועל סאנגייזינג דיברת על זה שטוב חשוב להיות בטבע ולצאת לשמש, לעשות גראונדינג, לנשום, להרפות כתפיים, להיות בחמלה ולא באשמה. זהו, שבעצם אנחנו יכולים בראש לדמיין את המציאות, ממש כמו הילדה שאומרת, שחווה מחדש את הסיטואציה הלא נעימה שהייתה לה, והפעם היא בטוב, והיא מרגישה בטוב, והיא שלמה עם האירוע הזה. אז גם אנחנו יכולים בעצם אפילו דברים שמסירים אותנו רגשית, או דווקא הדברים שמסירים אותנו רגשית, אז לעצום עיניים, להרפות את הגוף, ולדמיין אותם ממש כמו שאנחנו רוצים שהם יהיו, או, או כמו שהם היו, כי זה כבר קרה. זה אפשר לשנות לא רק את העתיד, אפשר גם לשנות את העבר. גם משהו ככה שאני לוקח, שזה היה בין השורות במפגש הזה. עוד משהו שתרצי להדגיש או להוסיף? אמרת מאוד מאוד יפה, ואני רוצה להגיד שאנחנו קיבלנו איברים בגוף לתפקודים עיניים לראות, כבד לסנן רעלים ולייצר חומרים וכן הלאה וכן הלאה. למה קיבלנו את הדמיון? למה, למה אנחנו מסוגלים להזות לא רק בחלומות, אפילו בעיניים פקוחות, למה קיבלנו את זה? יש לזה הרי סיבה, אי פעם תה, תהינו על זה, למה קיבלנו דמיון? ובכן, זה תפקידו של הדמיון, לייצר לעצמנו דברים שאנחנו רוצים. לא סתם דמיון הוא לקוח מהמילה דם. עכשיו, בלי... עין אפשר לחיות, בלי כליה אחת אפשר לחיות, בלי אוזניים אפשר לחיות, בלי דם אי אפשר לחיות. זה עד כדי כך מהותי. כל הדברים המהותיים קשורים לזה. הנשימה שאי אפשר בלעדיה קשורה לנשמה, והדם קשור לדמיון, לא סתם ולא בכדי. את המשחק שאנו חייבים לדמיון, את החוב שאנו חייבים למשחק הדמיון, אי אפשר לחשב. זה כל כך מהותי. שננצל את השעות של המוח בגלי אלפא לפני שאנחנו נרדמים, שאנחנו מתעוררים, השעות העדינות האלה, והחצי שעה הראשונה של היקיצה ביום, לשמוע את הטבע מתעורר. אני הרבה פעמים אוהבת לקום, לצאת מהבית. לפעמים אני קמה ממש עוד יותר מוקדם, יצאת מהבית, שומעת את הטבע מתעורר. היו לי עשרה ימים שהייתי חולה בהם ממש, קמתי מוקדם בבוקר, יצאתי מהבית, יצאתי מהבית. אתם גרים באמצע העיר? שימו בספוטיפיי, עדיין הוא על טיסה, פשוט תורידו את זה מבעוד מועד. Nature sounds, כן? צלילים של הטבע. זה נכון לנו. ותמיד גם בעיר אפשר להסתכל על השמיים ולראות את השמש זורחת בדקות הראשונות שלה. ולהיות בתשומת לב למה שיש בתוכנו לפחות פעם ביום. אם אין רבע שעה, חמש דקות. יש לי בספוטיפיי מדיטציה של חמש דקות. ויש לי גם מדיטציה שקוראים לה, אני לא יודע לעשות מדיטציה. לטובת כל מי שלא יודע לעשות מדיטציה. אגב, זה משהו גם עלה לי שדיברת מקודם, שזה משהו שאני שומע אותו המון, שאני מדבר עם אנשים, על... שאולי אנשים אם עושים מדיטציה, אז, אז הרבה נשמע, אני שומע, אני לא יודע לעשות מדיטציה. ככה <אחר> קראתי למדיטציה, אני לא יודע לעשות מדיטציה. וזה ממש מודרך, וזה קצר, וזה קל, וזאת חניכה. ומשם אפשר להתחיל ולהתפתח. אם רק רוצים, אין מה להפסיד. תראה מה, אני לא מוכרת כלום. אני לא מוכרת כלום, זה חינם. איזה קטע. מדהים. רק, רק להסכים, רק להגיד כן. כמה פעמים אנשים עושים יצירת מציאות, המציאות מביאה אליהם, והם, והם, והם דוחים אותה. זה קטע. אני, אני הרבה פעמים רואה את זה, שאנשים מקבלים דברים והם אומרים לזה לא, ואני אומרת, אבל זה יצירת מציאות שלך, אל תגיד לזה, לא, המציאות הביאה את זה אליך, אל תגיד לזה, לא. ואנשים דוחים את זה, יש לי כל כך הרבה דוגמאות לזה. מציעים לאנשים דברים והם אומרים לו, לא, תגידו, כן, מה אכפת לכם? מה אכפת לכם? תגידו, כן.

בערוץ שלך, של חברת. בכל הערוצים, יוטיוב, ספוטיפיי, אפל, פודקאסט, גוגל, פודקאסט, סאנקלאוד, you name it, זה שם. אז גם רוצות, ואני גם אקח את זה ככה לחיבור לריטריט. החברה שבאתי איתה לריטריט, אז היא שוחה. אז כשהיא שוחה, מתוך האזנה בעצם לאפרמציות שלך, אז היא כבר זוכרת בעל פה את כל האפרמציה. אז כשהיא שוחה, בתוך הפגם שקשה, אז... היא ממש מריצה את כל, ה... את כל הסט של ההודיה ושל האפרמציות, היא מריצה את זה ממש תוך כדי ובלופים, אז זה ככה משהו שיכול לתת המון כוח ו... וליצור מציאות. תודה שאתה אומר את זה. באמת בריטריט הייתה מישהי מקסימה מקסימה שסיפרה שהיא היא... חלתה בסרטן ריאות והיא עברה תקופה. מאתגרת, כמובן, והיא אמרה שהיא שחררה את כל הכדורי ההרגעה בזכות המדיטציות שלנו בספוטיפיי. אני אומרת שלנו כי זאת הפקה, ואסף הראל, האיש שלי, הוא ככה האיש שעושה את כל, כל הטכנים מאח, מאחורי זה, וזה עזר לה מאוד. ואגב, היא קצת מיוחדת. היה, יש את החלק של הילינג, ומהטיפולים התפתחה לדלקת באוזן, והיא קיבלה הילינג, היא הייתה הילי, והיא התפתחה לדלקת באוזן, והיו צריכים לעשות לה ניתוח כפתורים, והאונקולוגית לא אישרה לה לעשות ניתוח בגלל המצב שלה. ו... זאת אומרת, היא כבר אחרי, אבל עדיין היה צריך חכות זמן לפני שנכנסת לניתוח. וזה נורא הציק לה, מאוד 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 הציק לה, וכל הזמן טינטון, והיה לא נעים. ובהילינג עצמו היא שמה מין כזה פאק באוזן, וכשהסתיים ההילינג, היא נגעה והרגישה נוזלים באוזן, וזהו, זה השתחרר לה בתהליך של ההילינג. וזהו, זה אח... היא אחרי זה, היא כתבה לי מכתב, ממש מרגש, זה ייתר לה את הניתוח. ממש מרגש, מעד. ועוד... מה? אני גם עד, כי בדיוק כשבאתי להגיד לך שלום בסוף הריטריט, אז זה היה בדיוק שהיא גם, בדיוק שהיא באה לדבר איתך בהתרגשות גדולה. אז שמעת אותה אומרת את זה? כן. יואו, איזה מרגש. כן, אוקיי. אז כן, אז בריטריט שלנו, אוקיי, אני עושה כל מיני דברים. יש, יש קורס דיגיטלי שמלמד ככה על הנושא של יצירת מציאות, ואיך מעלים את הרטט, ואיך הדברים עובדים. וממש רמה 1 ורמה 2, ויש את הריטריטים שלנו. יש גם הרצאות אה, שאני עושה ב, בכל מיני מקומות, וגם שמזמינים אותי כמובן ארגונים, חברות, ויש גם ריטריטים שאני עורכת בעולם שמזמינים אותי. מה שאני ממוקדת בו כרגע בארץ זה ריטריט יום, שנקרא מייצרים מציאות חדשה, ובו אנחנו פשוט נכנסים לתוך הלימוד של יצירת מציאות, וגם עוברים... לא מעט מדיטציות, וזה נעשה בחלל מאוד מפנק. קורסאות המדיטציה הן מפנקות מאוד, אין שום רטריט בישראל שיש לו קורסאות כאלה, אנחנו יצרנו את המציאות, אתה מחייך, כי אתה כן, יודע כן, מה כן, אני זוכרת. אני, אני גם לובש גם את הכובע של, של מארגן, ויצא לי כבר, גם, גם בשדות ים עצמה, עשיתי הרבה פעמים סדנאות, בעיקר אני עושה דברים למטפלים, לפעמים גם לציבור הרחב. אבל בעצם פעם ראשונה ששמעתי אותך זה היה עם רן כליף ב... בזיכרון, במלון. אה, כן, זה ו... בכנס. ושם גם היה תפאורה מאוד מרשימה עם כל הצמחים, ואני מאוד התרשמתי, אבל רק כשהגעתי לשדות ים, אז פתאום קלטתי כמה, כמה השקעה בעצם יש גם בכל התחושה ובכל המקום מסביב. וגם לפני זה, שראיתי פעם איזה תמונה, אמרתי, וואי, לא ידעתי שיש בשדות יום דבר כזה. <laughs> אבל אין, אין. <laughs> זה בזכותכם, זה, וזה באמת, זה ממש חלק מזה, כל ההשקעה על האם זה הספות האלה ושיושבים עליהן, וה, וה, והרקע שבעצם שיש סביבך, שזה ממש צמחים חיים, וזה האוכל המתאים שהיה שם. אנחנו גם... מקימים שם עולם, האזנה. ממש עולם. כן, אנחנו, וגם, והמערכת שהשקענו בה, אני רוצה להגיד. הכל כדי שתהיה חוויה מקסימלית, שבה אנשים באמת יוכלו להבין איך הם יכולים להיכנס לתודעה כזאת, וזאת חניכה. ומי שלוקח את זה הלאה, וגם לא מי שלוקח את זה הלאה, רק, רק ההתנסות הזאת, אנחנו מקבלים, יש לנו כבר, זהו, זה כבר מאות מכתבי תודה, ממש מאות. על אנשים שמאותו רגע משהו השתנה בהם, הם קמים בבוקר ומתחילים לעשות הליכה, הם נרגעו מהשבעה באוקטובר, הם מתחילים לייצר לעצמם דברים. אני הכי אוהבת את מאלים שמתחילים ב"את לא תאמיני מה קרה לי". בטח שאני אאמין, ברור שאני אאמין. כי בעולם של היצירת מציאות, אנחנו לא רק מאמינים שזה יקרה, אנחנו יודעים שזה יקרה, ואז זה קורה. הידיעה כאן היא מאוד מאוד חשובה. אני מבינה, יש מלא ספקות, זה ברור. אם אנחנו מצליחים להביא את עצמנו למצב של ידיעה, הללויה. מאוד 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 חשוב. אז מוזמנים מאוד, הרטריטים שלנו הם תודה, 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 בלי פרסום ממומן, רק ככה אנחנו מפרסמים ב, בדיבור, ב, בעמוד פייסבוק, בעמוד, והם מלאים והם סולד און, ותמיד יש לנו רשימות המתנה. ואני בהודיה גדולה על זה, גם על זה עשיתי מניפסטינג, שלא תחשוב, מה, לא ראיתי את זה קורה? ברור שכן, מה זה... אין, זה חייב תמיכה יקומית במלחמה להיות ככה סולד אאוט, קריטריט כזה גדול, חייב. ואנחנו בהודיה גדולה על זה, וזה חסד גדול, ומוזמנים לחוות, ולהיות איתנו בתקשורת, ולקבל את כל התוכן החינמי, יש הרבה פודקאסטים שאפשר להיחשף אליהם, יש גם כנס עם רן כליף, עוד אחד, כי רן כליף מגיע לישראל. Uh, סדרת uh, סדנאות נוספת, אז, אז בסופה גם יהיה כנס, גם ההרשמה בעיצומה. על אף שזה בקיץ, זה כבר מתמלא מאוד. אז uh, אני, אני רק בהודיה גדולה גדולה על הכל, על, ה על השפע, על החסד, uh, על כל האתגרים, כי גם הם מלמדים אותי ומפתחים אותי. על כל ה... באמת, מי שיכול לראות את זה מהצד יגיד, מה זה? את, זה? זה מה שאת חווה כל יום? תודה על ההזדמנויות ללמידה, זה מה שיש לי להגיד, עוד היה עמוקה עמוקה. וגם תודה על המפגש איתך ועליכם שהקשבתם והייתם איתנו עד השלב הזה. אנחנו כבר עברנו את השעה לדעתי. כן, כן, עברנו אותה. אה, מזמן? לא, אני לא אצור של זמן, איתי זה... אז איזה יופי, ותודה. ואני אה, אוהבת אותך ואותכם. תודה. תודה רבה, חן. אהובה. ממש, יש הרבה מה ללמוד ממך, את השראה הגדולה. ולמי ששומע אותנו, אז תדעו שאתם יכולים גם ללחוץ על הטקסט שמלווה לפרק, ויש שם גם את הכישורים, ואת גם תשלחי לי שאני אשים את כל הכישורים לריטריט ולאתר שלך, ו... ומה שתרצי. ותודה רבה רבה לכן, ותודה לכם, מאזינים יקרים. ניפגש בפרק הבא. ושיהיה יום מלא יצירת מציאות מכוונת. אמן לזה. וכך קורה. ביי.